טוב, אז אחרי שראיתי את מה שטעוני אמרה, אני מאוד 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 מבינה לליבה. אני כשיצאתי מהאח הגדול, אני הייתי בטוחה שיש מלא עבודה, ועזבו את המלחמה והכל, שזה מה שהרס בעצם את הכל. אבל אני אומרת, כאילו, אני רוצה עכשיו ללכת ולפרסם איזה משהו ולהתחיל לעבוד בתחום. ואומרים לי, תראי לי מחר, תראי לי איך את מוכר. שנייה, אני סלב. אני סתיו מאח הגדול, שכחתם? למה אני צריכה לדעת למכור? עכשיו, אני טובה במחירות, כי אני קוסמטיקאית. אני יודעת למכור. אבל שנייה רגע, תיקחו אותי גם בגלל מי שאני? שאני סתיו קצין מאח הגדול? היי, שכחתם שעשיתי לכם 4 חודשים כאילו רק עליי דיברתם? תראי לי מחר? תראי לי כמה את יודעת למכור. בכל מקרה, אז אני יכולה ממש להבין מה טעוני אמרה פה. וכנראה שהעולם משתנה. העולם משתנה. היום כבר זה לא משנה מי את. מה את, אם את דוגמנית, אם את מפורסמת. אלא כן, אם את משפיענית. אם את משפיענית ואת יודעת למכור, לא משנה מה עשית, מי את. העיקר שאת יודעת למכור. איך העולם משתנה ככה? כאילו, עכשיו אני לא יודעת אם זה לטובה, לרעה, כאילו, בוא נגיד של הדוגמניות ולסתם מפורסמות, זה לא כל כך לטובה. ואם יש כאלה שלא יודעות למכור ולא, אז מה, הן חוקות? זהו כאילו, אין להן קריירה? הן צריכות ללכת עכשיו ללמוד מחירות? לא כולם טובות בזה. בקיצור, מי שרוצה, יש לנו סל של 1+1. דברו איתי אחר כך.